את קמה יום אחד בבוקר ומגלה כתם חדש בפנים. זה מבהיל, זה מלחיץ, והדבר הראשון שבא לך לעשות זה לפתוח את מגירת האיפור ולנסות לראות עם איזה חומרים תוכל להשתמש כדי לנטרל, כדי להעלים, כדי להסתיר את הכל. האמת שהכתם הזה לא נוצר באותו רגע, כן? הגוף שלנו חכם, וכל פעם שהוא עובר איזשהו איום או סטרס, הוא מגיב בצורה כלשהי. הכתם הנראה מעל פני האור זה כתוצאה מאיזשהו איום שהגוף חווה. זה יכול להיות כתוצאה מחשיפה לא מבוקרת לשמש. זה יכול להיות מאיזשהו שינוי הורמונלי. זה יכול להיות כתוצאה ממכה או מאיזשהו טראומה שהגוף עבר. מה שרבות וטובות מאיתנו עושות זה מנסות למצוא דרך הכי מקורית, או להסתיר את זה עם מקאפים ולחיות עם המצב, או ללכת לכל מיני וככה להשיג פה קרם ושם קרם. אני מאוד ממליצה לך לא לעשות ניסויים על האור. יש דרך מאוד מדויקת, יש קוסמטיקה מדעית, איכותית, עם חומרים טבעיים שיכולים לפתור לנו את בעיות הכתמים מעל פני האור באופן פשוט, הכי מקצועי, ושמתאים ממש לכל כיס. ואני אשתף אותך בעוד נקודה שהיא אישית. אני מרגישה ממש שליחות להוציא נשים שמחות בעצמן. וכל דבר שגורם לך לאי נוחות, תטפלי בו. יש כל כך הרבה דברים טובים ואיכותיים היום. זה עובד ממש כמו קסם. וחבל על כל יום שאת מתמהמת, נשארת מתוסכלת, ולכן אני כאן. את מוזמנת לפנות אליי באהבה רבה. אני אתן לך את כל המענה שתהיי הכי שמחה ובטוחה בעצמך.